In life, every day is filled with opening ceremonies. So keep your mouth at its best. אז אתה קם בבוקר, אוכל ארוחת בוקר, אחר כך צהריים. אחרי כל ארוחה מגיע השחרור שלא חיכית. כך, גם רצו לצחצח שיניים אחרי כל ארוחה, או אפילו אחרי אכילת חטיף. אבל ברור שקשה מאוד לעמוד בזה, ההמלצה היא לצחצח לפחות פעמיים ביום. נכון שלוקח לך בדיוק שתי דקות להבין אם הוא מוצאת חן בעיניך? אז אתה לא רוצה שהשיניים שלך יראו ככה, תשקיע עוד שתי דקות בצחצוח השיניים ותחיה חיוך יפה. יש לי חידה בשבילכם, מי אני? שרה, בעלת רגל ארוכה, שאתה פוגש כל בוקר, רצוי גם לפני השינה, ואתה מחליף אותה כל 3 חודשים. זהו שלא. כמו שאתה מתאים את אמצעי המניעה שלך לגודל המיוחד שלך, אתה לא תיקח משהו שגדול עליך ותגרום לאסון. כמו שבשביל לתפוס ראש אתה צריך אלכוהול בריכוז גבוה, כך גם הצחצוח אמור לעשות עם משחה בריכוז פלוריד גבוה. כשאתה רוצה לנקות את הרכב שלך כמו שצריך, מה אתה עושה? הולך למכון שטיפת מכוניות בשביל להוריד את כל השכבות והלכלוך מכל הפינות והחריצים. אז שתדע ששימוש בחוט דנטלי הוא פעולה יסודית שעושה את אותו הדבר רק בפה שלך. השימוש בחוט דנטלי הוא אחרי ארוחות ולאחר צחצוח השיניים. אז הבייבי שלך, שאתה הכי אוהב, שאתה משקיע בו ואם יש טיפול אתה לא תפספס, כך גם ביקור קבוע כל חצי שנה אצל השיננית לא יזיק. רופא שיניים זה לא מילה גסה. גם אם לא כואב לך, מומלץ ללכת לבדיקה פעם בשנה. ועכשיו קצת ברצינות. אז איך מצחצחים שיניים? יש להתאים את ברשת השיניים לגודל של הפה. הברשת צריכה להיות בגודל של 2 שיניים. לא כמו זאת. יש לצחצח בזווית של 45 מעלות לכיוון החניכיים. בתנועות סיבוביות עוברים כל פעם שן שן. רצוי לחלק את הפה ל4 רבעים ולהקדיש כחצי דקה לכל רבע. בסיום כל צחצוח יש להשתמש בחוט דנטלי. את החוט דנטלי יש להעביר בין השיניים בתנועות כאלה. יש גם חוט דנטלי לעצלנית. הוא נראה ככה והוא עושה את אותה פעולה. אז אני יודעת שזה דורש קצת מאמץ, אבל אני רוצה לספר לכם משהו על חוט דנטלי. חוט דנטלי יכול למנוע ריח רע מהפה. הוא מסיר את שאריות המזון בין השיניים במקומות שבהם מברשת שיניים לא מגיעה, ומונע בעיות חניכיים וביקורים כואבים אצל מרפאת השיניים.